הם ההופעה הכי חמה שמגיעה לארץ מאירופה בחורף. כל שנה, בלי קשר לחרמות ולמלחמות. עד שישובו לאירופה בסוף פברואר או תחילת מרץ, הזרזירים המצויים נותנים מדי יום את הופעת חייהם. אלפי רקדנים מעופפים בלי שום אפקטים ופירוטכניקה. ברוכים הבאים למעוף הזרזירים. במחול המטורף הזה אין אף ציפור מנהיגה, אף זרזיר לא מוביל אותו. אז איך הם מצליחים ולמה בכלל הם עושים את זה? יש כמה תיאוריות. הבולטת שבהן מציעה שזה עניין של הישרדות. הריקוד המשותף מקנה להם הגנה טובה יותר מפני טורפים. במקרה שלהם, בעיקר הבז והנץ. ברגע שהנץ בא לקראת להקה של 1,000 זרזירים למשל, הסיכוי שלך, זרזיר חמוד וגלמוד להיתפס, קטן בטירוף. אבל זה לא רק הכמות שחשובה, אלא בעיקר הכוריאוגרפיה. המבנה התלת-מימדי של להקת הזרזירים משתנה כל הזמן. הוא דמוי אליפסה, ספירלה, כדור או שני עיגולים נפרדים. ככה מבלבלים את הנץ, שמבזבז זמן ואנרגיה יקרים בתמרונים שהוא מבצע בניסיון לעקוב אחריהם. ולא רק זה, לפעמים הטורף פשוט נדחק הצידה מעוצמת ההדף של המופע המשותף שלהם. אז למה המחול הזה קורה גם כשאין טורף בסביבה? הם ככל נראה מתאמנים. וואו, מה? וואו, הם ממש הרבה והם מדהימים. וואו! בתוך כל המופע הסופר מורכב הזה, הזרזירים מצליחים לא להתנגש. זה לא נתפס כמה מאות מטרים מתחתיהם, על הקרקע אנשים לא מצליחים להשתלב באיילון. חלק מהעניין הוא מהירות התגובה המדהימה שלהם, כ-80 אלפיות השנייה, בערך שעית מהזמן שלוקח לבן אדם להגיב לגירוי כלשהו. אז איך נוצר מופע מהסוג שגורם לכולנו לשמוט לסת, כשאף אחד לא תופס פיקוד, ולכולם מהירות תגובה אדירה? שתי תיאוריות מנסות להסביר את העניין. הראשונה, שמכל אלפי הציפורים שבלהקה, כל ציפור מרוכזת רק ב7 הציפורים שלידה, ומתאימה את עצמה אליהן. משימה הקלה הרבה יותר מלהסתנכרן עם מאות או אלפי ציפורים. המפתח להצלחה בתנועה הזו הוא להיות קשובה מספיק לציפורים הסובבות אותך. הסבר שני אומר שבזמן שהזרזירים עפים, הם מסתירים זה לזה את שדה הראייה, וכל ציפור מנסה לשפר את העמדה שלה ולראות יותר טוב כדי לבלוש אחר טורפים. את התיאוריה הזו הציע החוקר דניאל פירס מאוניברסיטת וורקשה באנגליה. הוא בנה מודל ממוחשב שמנבא תנועת הזרזירים כשהטורף מתקרב אליהם. המודל מראה איך כל ציפור גוררת תגובת שרשרת של הציפורים האחרות, שחייבות גם הן עכשיו לשנות את עמדתן. קצת כמו במשחק תופסת. תחשבו על זה. ברגע שהמדענים יצליחו להבין במדויק את המנגנון שעומד מאחורי תנועת הזרזירים, הם יצליחו לבנות רובוטים שמחקים את התנועה הזאת, וכך למשל לבנות אלפי מלאכים שיטוסו באוויר בו זמנית, בלי להתנגש, ותוך יכולת מופלאה לחמוק מן האויב. אם אתם רוצים לראות זרזירים מחוץ למסך, נסו להגיע לקראת שקיעה לדודאים, הפארק למחזור וחינוך סביבתי בנגב, או לאזור עמק בית שאן. תוכלו גם להיכנס לאתר הצפרות הישראלי, ושם לראות איפה אנשים כבר צפו בזרזירים מצויים, ואפילו להוסיף תצפית משלכם.